תצפית מרהיבה מגבעת הפניקס, גבעת פילופפוס, לכיוון האקרופוליס. אפשר לזהות את המבנים המרכזיים. למטה, תיאטרון הטיקוס אורדוס, הרומי, שנבנה קצת מאוחר יותר. החומה הגדולה הקיקלופית, למעשה מגינה על המקדשים למעלה. הכניסה למתחם הפרופיליה, המקדש היונים הקטן והחינני, מקדש ניקה, ההרחטיון עם הגזוזטרה, עם המרפסת המפורסמת והקריאטידות, וכמובן הפרטנון, המקדש הגדול המרכזי שהוקדש לאלה אתנה, הפטרונית של העיר, אלת החוכמה ואלת המלחמה. משמאל אפשר לזהות את כל העיר אתונה נפרסת לרגלינו. זהו, זה תצפית מגבעת המוזות, גבעת פילופפוס.